Pero cuando uno tiene... Vos también tenés. Sí, dale. Sabri Maranan, Deja ahí. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri הגפן, Baruch atah Adonai Eloheinu melech העולם, אשר בחרבנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באב המועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום חג המצות הזה, את יום טוב, מקרא קודש הזה, זמן חירותנו, מקרא קודש, זכר יציאת מצרים, כי בנו בחרת אותנו קידש לה מכל העמים, ומועדי קודשך בשמחה ובששון ינחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, ובין ישראל לימים, ובין יום השביעי לששת ימי המעשה, בין קדושך השבת לקדושת יום טוב הבדלת, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה התקדשת והגדלת והקדשת את עמך ישראל בקדושתך. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לקודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.